אהלן, אני אסביר על הערכת צלף החדשה של מרום דולפין. היא כוללת מזרון, פנקס אמה, שק משען, קלסר, צלף ומאתר, ואת התיק עצמו. המזרון, שהוא פרוס, הוא מאוד רחב. זה נותן לנו נוחות בשטח. הוא מרופד רק איפה שצריך, שזה במרפקים ובבטן, מה שנותן את הנוחות מבחינת השהייה. מצד שני, שאר המקומות לא מרופדים, מה שחוסך לנו במשקל ובנפח. המזרון יכול לשמש כאלונקה במקרה הצורך, יש לו את הידיות האלה, יש לו סך הכל 6 ידיות. הוא משמש כמובן כמזרון, ואם אנחנו מקפלים אותו, אנחנו מקבלים גם כיסא, שיש לו גם תמיכה של אלומיניום בגב, מה שמספק לנו נוחות לשהייה להרבה זמן. הפנקס אמה, אנחנו בעצם מכניסים פה את הדפיות שהכנו לנשק האישי שלנו, ואנחנו יכולים לחבר את זה בצורה מהירה על היד, וזה מתאים גם אם אנחנו עם פליז, בלי פליז, בכל מקרה כזה או אחר. השק משען מגיע עם רוכסן שמאפשר לנו לקחת אותו רק לשטח ולמלא אותו בשטח, או יכולים למלא אותו מראש, ואז יש לנו שק משען נוח יותר, אבל לשקול קצת יותר בהליכה אל היעד. יש לנו את הקלסר מאתר, שאפשר לחבר אותו גם בצורה כזאת לחצובה. אני יכול גם לתאם את הזווית שלו על ידי סטופרים, ויש לנו בפנים מקומות לכל הציוד שצריך הצלף או המאתר. יש לנו פה מקום לשבשבת, לדרמן, כלי עבודה כאלה ואחרים, מקום למחברת, אם אנחנו רוצים למלא יומן תצפית, פאוט שקוף בשביל לשים קשת בליסטית או כרטיס טווחים, כל דבר כזה או אחר. הערכה בסופו של דבר כולה מתקפלת לתוך השק, שהוא גם כולל את כל הערכה בפנים, אבל גם אפשר לחבר אותו לתוך החצובה, ואז יש לי את כל הציוד נגיש מאוד, במיוחד כשאני בחצובת עמידה. וזהו.